בוקר טוב, שלום, היום ה-31 לאוגוסט 2025. שמי עורך דין שמואל שטיינר, בעל משרד עורכי דין המתמחה בנזקי אש וביטוח עם עשרות שנות ניסיון בתחום. בהיותי יושב ראש אגודת חוקרי הדלקות לשעבר וכיום חבר הוועד והיועץ המשפטי של NFPA ישראל, אני מזמין חוות דעת בכל הליך משפטי שאני מנהל בתחום, הן מצד תובעים והן מצד נתבעים. כיום קיים חוסר משמעותי בחוקרים ומומחים בתחום שיהוו את הדור הבא של המומחים. כמי שרואה מקרוב את החשיבות של חקירה מקצועית ומדעית, אני שמח להזמין אותך לקורס יוצא דופן ויוקרתי שיכשיר את הדור הבא של חוקרי הדלקות. כן, האש קילתה הכל, כעת נותרה רק שאלה אחת, מה גרם לה, מי גרם לה, למה זה נגרם? רוצה להיות בצד של האמת, לגלות את הגורם האמיתי מאחורי השריפה? זה לא עוד קורס, אלא מסע להקניית ידע מדעי ופרקטי, המבוסס על עקרונות NFPA 921, המדריך הבינלאומי לחקר דלקות. תוכנית הלימודים כוללת 120 שעות אקדמיות, משלבת למידה תיאורטית מעמיקה, עם יומיים של התנסות אש בשטח, שתעניק לך ניסיון מעשי שאין לו תחליף. בקורס תלמד ממיטב המומחים בישראל, וכן ממרצה אורח מיוחד מארצות הברית, מר מייק שלטמן, אחד מגדולי המומחים בעולם בתחום ונשיא לשעבר של אגודת IAAI בארצות הברית. בסיום הקורס תזכה בתעודה יוקרתית ובינלאומית, נושאת לוגו של 4 ארגונים מובילים, כולל IAAI, NFPA ישראל. זוהי הכרה המקצועית שתפתח בפניך דלתות. שימו לב, נותרו עוד 5 מקומות בלבד. הקורס ייפתח 20/10/25 במכללה למדעי האש בקיסריה. אל תחמיץ את ההזדמנות להצטרף למקצוע מרתק וחשוב. לפרטים והרשמה התקשר עוד היום זאב ינובסקי 054-22-13313 או לרן שלף 050-627-2370. ראה למטה את הכיתוב. תודה ומהרו ותתקשרו.